ראינו שלכל דבר יש הפך. כל תיאוריה ותיאוריה, אפשר להגיד, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון. אוקיי, אתה יכול להגיד, לא נראה לי שזה ככה. אבל עדיין, אולי ההפך נכון. ובעצם, בוא ניקח אפילו את הדוגמה, נגיד של שני דברים שהם הפוכים. נגיד שהמספר הגדול ביותר והמספר הקטן ביותר הם אותו מספר. ולא, מה זאת אומרת? לא יכול להיות שהמספר הקטן ביותר והגדול ביותר הם אותו מספר, כי זה לא, אני לא יכול לחשוב על זה. אני אומר, רגע, אבל אולי מצד אמת האבסולוטית, אם כן אותו מספר ורק אתה לא יכול לחשוב על זה. אולי, זה שאתה לא יכול לחשוב על זה, זה לא אומר שזה לא יכול להיות קיים. הרי זה שאתה, הרי החשיבה שלך היא לא אבסולוטית, הרי היא מוגבלת. והרעיון הוא שיש אמת מוחלטת. מה זאת אומרת אמת מוחלטת? ואני חוזר ואומר, עוד פעם, כי גם פה אפשר להביא הרבה קושיות ושאלות, אבל אני מנסה רק לתת איזה היבט מסוים של העניין. והעניין הוא שאיך שאמרנו, לכל דבר יש הפך, אבל יש אמת שאין לה הפך. מה זאת אומרת אמת שאין לה הפך? אם כאשר אני אומר דבר מסוים ואני אומר את ההפך שלו, אני מגיע לאותו מסקנה, זאת, לזה אפשר לדוגמה לקרוא אמת אבסולוטית. מה הכוונה? אני אתן דוגמה. נניח לדוגמה שעכשיו אני אגיד שהמספר הגדול ביותר או המספר הקטן ביותר הם אותו מספר. נניח, אמרתי שהגדול ביותר, הקטן ביותר, הם אותו מספר. שמה ההפך של זה? ההפך של זה שהם לא אותו מספר. אבל אני עכשיו מביא טיעון. המספר הגדול ביותר, המספר 3, המספר 2 הם אותו מספר. טיעון. עכשיו, יש הפך. מה ההפך? ההפך שזה לא אותו מספר. מה בעצם אנחנו רואים? אנחנו רואים שהאמירה שהמספר 2 ו-3 הם אותו מספר, היא לא זהה לאמירה שהמספר 2 ו-3 הם שני מספרים שונים. זאת אומרת, הדבר וההפך שלהם לא זהים. אבל הוא יצויר לצורך העניין, וזה לא משנה עכשיו אם בן אדם יכול להגיע לזה בשכל, או מה הדוגמה לזה. הרעיון הוא זה להבין את הרעיון הכללי. הרעיון הכללי הוא שלא יצויר שאם נטען X נגיע לאיזה מסקנה, וגם אם נטען את ההפך של X נגיע לאותה מסקנה, וגם אם נטען את כל האפשרויות כולה נגיע לאותה מסקנה, וגם אם נגיד, זה סימן שזאת האמת, ואני אחדד עוד יותר. יש תפיסת מציאות מסוימת שגם אם בן אדם יגיד אני עכשיו רוצה לשקר ולהגיד את ההפך של זה, הוא עדיין יגיד את אותו דבר. ואני אסביר את זה עוד פעם. בוא נניח שהאמת היא אמת, בוא רק נבין מהי אמת, לא מהי האמת האבסולוטית, אלא מהי אמת אבסולוטית. אמת אבסולוטית לצורך העניין זאת אמת שבן אדם אומר שהוא יודע איזה משהו מסוים, ושגם אם הוא ירצה לשקר ולהגיד, אני עכשיו על הפרינציפ רוצה באינטרס לשקר ולהגיד שההפך נכון, הוא עדיין יגיד את אותו דבר. ואם בן אדם מגיע לכזאת ידיעה מסוימת, שכשהוא מבין אותה, וכשהוא מבין את ההפך שלה, הוא בעצם מבין את אותו דבר, זה סימן שהוא הגיע לאמת, ואז נעלמת השאלה של מהי האמת, כי כל זמן שההפך של הדבר שונה מהדבר עצמו, תמיד יש שאלה מהי האמת. בן אדם יש לו איזו תפיסת מציאות מסוימת. כל זמן שקיימת תפיסת מציאות אחרת, או תפיסת מציאות שונה, או תפיסת מציאות הפוכה, תמיד תהיה לאדם שאלה, מי אמר שמה שאני אומר זה האמת? אולי ההפך זאת האמת, אולי ההפך האמת, אולי חלק מההפך האמת, אולי משהו אולי האמת היא קצת שונה ממה שאני חושב. אבל אם בן אדם מגיע לתפיסת מציאות כלשהי, ולא משנה עכשיו איך זה יכול להיות, אבל אם בן אדם מגיע לתפיסת מציאות כלשהי שבה כל מה שהוא חושב זה אותו דבר, שכל המחשבות אצלו מתאחדות, שכל מקום במקום שהוא חושב, שכל מחשבה במחשבה שהוא חושב, הוא חושב את אותו דבר, זה סימן שהוא יגיע לאמת. ואז האדם לא יכול לשאול את עצמו מי אמר שמה שאני חושב זאת האמת, ולמה הוא לא יכול לשאול את עצמו? כי יש מצב מסוים שבו בן אדם אומר לעצמו, מי אמר שמה שאני אומר זאת האמת? אולי ההפך שמה שאני אומר זאת האמת. ואז בן אדם, רגע, בוא נחשוב. אני אומר שככה וככה, אוקיי, אז מה ההפך? ההפך הוא שככה וככה, כן, אבל ההפך הוא בדיוק מה שאמרתי. עכשיו, מה שאני אומר עכשיו זה נשמע דבר לא הגיוני, אוקיי, אבל הרעיון הוא פשוט. אם בן אדם, גם ההפך של מה שהוא אומר, מסכים עם מה שהוא אמר, זה אומר שהוא אומר, זה הסימן שהוא הגיע לאמת האמיתית. וכשבן אדם מגיע לזה, אז הוא מבין על מה מדובר. הרעיון הוא, ועכשיו אני רוצה להסביר עוד לעומק את העניין הזה. הרעיון הוא שבעולם שלנו יש הרבה טיעונים. לדוגמה, האם יש לעולם תכלית או אין לעולם תכלית? מצד אחד אפשר לומר, לעולם יש תכלית, מצד שני אפשר לומר, לעולם אין תכלית, אוקיי, יש לנו שתי דעות מנוגדות.
האם לכל דבר יש סיבה? יש סיבה לכל דבר או אין סיבה? יכול להיות שלשום דבר אין סיבה, יכול להיות שלכל דבר יש סיבה, יכול להיות שלחלק יש סיבה, לחלק אין סיבה, יכול להיות הרבה דברים, יכול להיות הרבה אפשרויות. ובעצם בעולם שלנו יש הרבה דעות מנוגדות, אוקיי? דעה אחת אומרת יש סיבה, דעה אחת אומרת אין סיבה, דעה אחת אומרת ככה, דעה אחת אומרת ככה. עכשיו, אם בן אדם יחקור את השורש של שתי הדעות המנוגדות, הוא יגיע לאותה מסקנה. מה זאת אומרת? בן אדם אחד אומר, אין סיבה לשום דבר. בן אדם אחר אומר, מה זאת אומרת? לכל דבר יש סיבה. בוא ניקח את שני הקצוות, בוא ניקח את האדם השלישי ונגיד שהוא אומר לחלק יש ולחלק אין. אוקיי, בוא נגיד ניקח שלושה. תמיד יש לנו קצה אחד, קצה אחר, ומישהו שמשלב בין הקצוות. אם בן אדם עכשיו יושב עם עצמו וישאל את עצמו שלוש שטויות, למה? מה הסיבה שהאדם הזה אומר שלכל דבר יש סיבה? מה הסיבה שהאדם הזה אומר שלשום דבר אין סיבה? מה הסיבה שהאדם הזה אומר שלחלק יש סיבה ולחלק אין סיבה? אם האדם ישאל את עצמו למה, למה הוא אומר שיש סיבה, למה הוא אומר שאין סיבה, למה הוא אומר שחלק יש וחלק אין, הוא יראה שכולם מסכימים על אותו דבר. בן אדם יחקור, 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 יחקור את השורש של הסיבות המנוגדות, ויראה ששניהם מבוססים על אותו דבר ממש. וזה אני משאיר לכל אחד ואחד לעשות את זה, גם אם בן אדם לא יצליח, לפחות נתתי את הכיוון הכללי. כל טיעון וטיעון בעולם. אחד אומר, יש פה פיל, אחד אומר, אין פה פיל. אוקיי, לכאורה, שני דברים הפוכים. אחד אמר, יש פיל, אחד אמר, אין פיל. איך זה יכול להיות? ואני אומר, שאם בן אדם יחקור עד הסוף את השורש של ההוא שאמר, יש פיל, למה הוא אמר שיש פיל? מה הסיבה שהוא אמר שיש פיל? והוא שאמר אין פיל, מה הסיבה שאומר אין פיל? איך הוא הגיע למסקנה שאין פיל? ועל מה זה עצמו מבוסס? ומה הנחת היסוד? כי כל דבר בעולם מבוסס על הנחות יסוד. אדם מניח הנחה ומניח הנחה ומניח הנחה, אבל זו בונה בניינים. ואם בן אדם פשוט יחקור, מה הסיבה שהבן אדם אמר שיש מולו פיל? ומה הסיבה שבן אדם אחר אמר שאין פה פיל? הרי לכאורה, לא יכול להיות ששניהם צודקים. מה זאת אומרת? הוא אמר יש, הוא אמר אין. הרי לא יכול להיות שיש ואין הם אותו דבר. אחד אומר יש פיל, אחד אומר אין פיל. אבל אם בן אדם יחקור, מה הסיבה שהוא אמר שיש? מה הסיבה שהוא אמר שאין? בסופו של דבר הוא יראה ששני מסכימים לאותו דבר. ועכשיו אני אסביר את העניין עוד יותר לעומקו. העניין הוא שיש פרספקטיבה מסוימת של המציאות, שאיך מגיעים אליה, עוד פעם, מגיעים אליה, לפני שנסביר אותה כבר נגיד איך מגיעים אליה, מגיעים אליה על ידי זה שבן אדם שואל את עצמו למה, הוא שואל את עצמו למה הדבר הוא כפי מה שהוא, מי אמר שזה ככה, למה לא הפוך, אולי ההפך זה נכון, למה אני אומר ככה ולא אחרת, מי אמר, אולי כולם טועים ודווקא האמת הפוכה, אולי ככה ובדיוק הפוך, מי אמר, אולי בן אדם צריך לתת דרור למחשבה שלו ולהגיד אולי, אולי ככה ואולי ככה ואולי ככה. ואם בן אדם מספיק ממשלת עצמו, למה, מה הסיבה, על מה אני מבסס, מה הנחת היסוד שעליה אני מבסס את הטיעונים שלי, בן אדם בסוף יגיע לאיזה אמת אבסולוטית כלשהי. בן אדם צריך לחקור עד הסוף עד שהוא יגיע, ואם בן אדם מספיק ממשלת עצמו, למה, הוא בסוף יגיע לתפיסת מציאות שבה הכל אחד. מה זאת אומרת הכל אחד? ואני אתן את הדוגמה מהפיל. אחד אומר יש פיל, אחד אומר אין פיל. אחד אומר יש סיבה, אחד אומר אין סיבה. בוא ניקח את הדבר והיפוכו הכי קיצון, יש ואין. אחד אומר יש, אחד אומר אין. לכאורה שני דברים הפוכים, אחד אמר יש, אחד אמר אין. הפוך לגמרי. אבל יש תפיסת מציאות מסוימת שבה אין הבדל בין יש לאין. אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. אין הבדל בין יש פיל לאין פיל. יש תפיסת מסוימת שבה לא רק שאין, ואני חדד עוד יותר, לא רק שאין הבדל בין יש לאין, אלא שגם אין הבדל בין יש הבדל לבין אין הבדל. יש תפיסה מסוימת שבה כל כך הכל יש אחדות כל כך גדולה שהיא נמצאת בשורש של כל התפיסות. מה זאת אומרת בשורש של כל התפיסות? בן אדם ייקח את כל הידיעות בעולם, את כל התפיסות בעולם, את כל הדעות השונות בעולם, ישאל את עצמו למה. מה הסיבה שהוא אומר ככה והוא אומר ככה למה? ופשוט כל טיעון שיהיה לנו בעד זה, נשאל ומה שאני אגיד עליו. אם נביא את הטיעון לפה ומה שאני אגיד עליו. אוקיי, בן אדם תמיד יעשה את הפינג פונג הזה, עד שבסוף הוא יגיע לזה שורש אחד שהוא יראה שכולם מסכימים עליו. ובשורש שכולם מסכימים עליו, בתפיסת מציאות שם אין הבדל בין יש לבין אין. אין הבדל בין לפני לאחרי, אין הבדל בין פה לשם, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר, הכל אחד ממש. כי לפני שהכל התחיל, גם השכל של האדם זה הכל ידיעות נפרדות ממקום אחד שבו כל הדברים כולם הם ישות אחת. ושאני אומר ישות אחת, הכוונה היא, לא ש... אני אחדד, זה לא שהכל אחד, אלא שאין הבדל בין להגיד שהכל אחד לבין לא להגיד שהכל אחד. אוקיי, זה הכוונה, זאת האחדות, שאין אפילו הבדל בין הכל אחד...